כדי להגן על זכויות אדם ולאזנם עם צרכים צבאיים בעת מלחמה ובמצבי כיבוש, יצרו אומות העולם נורמות וחוקים בינלאומיים המכונים כללי המשפט ההומניטרי. במהלך כיבוש השטחים, באינתיפאדה ובמלחמת לבנון, הפרו הצדדים לסכסוך כללים אלו. הטלוויזיה החברתית והוועד הציבורי נגד עינויים בישראל יוצאים בסדרת תוכניות בנושא המשפט ההומניטרי, תוכניות שנעלה אחת לחודש. סדרת התוכניות הראשונה תעסוק בארבעה נושאים: הגנה על אזרחים, דיני מלחמה, דיני כיבוש ועינויים. סדרה נוספת של תוכניות תציג את שיתוף הפעולה של התקשורת הישראלית עם השלטון בטשטוש אותן הפרות מעיני הציבור הישראלי. צפייה מענה.